לבלוע את השימוש שעשו בנו, אם כי לא עשו בנו שימוש גס מדי. בואו לאכול. בעיקר המדיניים. אתה יושב מול אחד כזה שמרגיש מנוצל, אבל אני חייב זה לא נעים, אבל לפעמים... שלום גברתי. כן. אנחנו הולכים להסתכל בנושא מלחמה. אני מאוד בעד. יופי, בבקשה תחתימים כך. גם ביום חמישי בערב הם שידרו לכל המדהימים הודעות הרגעה. בתיאבון לכם. שיהיה בהצלחה לכולנו. גם אני מרגיש מנוצל, אבל אם זה בשביל המטרה. מתעלים לביצוע. מי זה היה? סגר על המלחמה. ומה ענית? אמרתי שאנחנו בעד כמובן. בתיאבון. תביא את הסלט, נו. נו. אתה יכול להזיז את המלח? גם את הכוס. וואי, אמא, הגולש יוצא ממש טוב. תודה חמוד. אני רוצה מהבשר. תגידי שוב כמו שצריך. אתה יכול להעביר לי... רגע. עכשיו. אתה יכול להעביר לי מהבשר בבקשה? בבקשה. תכבד את הטלוויזיה. כך שלחמאס בעצם חשוב מאוד להעביר את המסר שלו, את המצב שבו נמצא הארגון. בדרך כלל זה מין להפגין את הטון שאנחנו לא נקראים. סוף סוף קצת שקט.